תשמעו סיפור. ניגשה אליי בחורה בת 18 ושאלה אותי אם אני חושבת שהיא נרקסיסטית. אמרתי לה, למה את חושבת? אז היא אומרת, כי אני מתפרצת לפעמים, יש לי התפרצויות, אני כועסת, אני רבה עם ההורים שלי ממש. אז אמרתי לה, אוקיי, ונערה בגיל ההתבגרות, הגיוני. אז היא אומרת, אבא שלי אומר שאני נרקסיסטית. שאלתי, למה שאבא שלך יגיד לך דבר כזה? אז היא אומרת, האמת שזה יכול להיות. אמא שלי נרקסיסטית. ואיך את יודעת שאמא שלך נרקסיסטית? אבא שלי אמר לי, הוא הראה לי את התסמינים. אז אני אומרת לה, ולמה שאבא שלך יגיד לך דבר כזה? איך זה עוזר לך בחיים? זה עושה לך טוב? זה מקדם אותך? למה שהוא יגיד לך דבר כזה על אמא שלך? אז היא אומרת, לא, אבל אמא שלי באמת נרקסיסטית. היא מתפרצת, היא צועקת, היא ממש... אז אמרתי לה, אבל כל האמהות צועקות. אני גם צועקת. כל האמהות צועקות. מה הקשר? לא ככה מאבחנים. ובאמת תסתכלו על התסמינים, במידה מסוימת, יש אותם לרוב האנשים, במידה מסוימת, כן? זה מידות, צריך במידה. היא התחילה סוף סוף להשתמש בשכל, והיא הגיעה למסקנות אחרות לגמרי על כל החיים שלה.